בואו נדבר על מה שקורה היום בבג"ץ. בג"ץ היום צפוי לדון בתיקון לחוק יסוד הממשלה, תיקון שעוסק, איך לא, בנבצרות של ראש ממשלה. כל המדינה הזו עובדת רק בשביל נתניהו וצרכיו. התיקון הזה שנתפר כל כולו לנתניהו ולעובדה שהוא ראש ממשלה עם 3 כתבי אישום שמנסה להרוס את מערכת המשפט בדרך שלו להימלט מאימת הדין. התיקון קובע שראש ממשלה יצא לנבצרות רק אם הוא יודיע בעצמו שהוא לא מסוגל לכהן, או 75% מחברי הממשלה יבקשו להוציא אותו לנבצרות בניגוד לרצונו, ואז אחרי שהם עשו את זה, עוד 80 חברי כנסת צריכים להצביע על זה. המשמעות היא מטורללת. למה היא מטורללת? קודם כל זה פרסונלי ברמה שזה מסריח, אבל מעבר לזה, זה מייצר כל מיני מצבי קצה. לדוגמה, יכול להיות מצב שיש ראש ממשלה בתרדמת לא מתפקד, ועדיין ימשיך לכהן כראש ממשלה. למה? כי הוא לא יכול לבקש בעצמו כי הוא בתרדמת, והממשלה מחליטה לא להוציא אותו לנבצרות, כי היא רוצה להמשיך להחזיק בשלטון. אז היא לא תעביר החלטה להוציא אותו לנבצרות, היא תמנה איזשהו ממלא מקום, ותמשיך בנכלוליות להחזיק בשלטון. זה גם אומר תכלס, שאף אחד, כולל היועץ המשפטי לממשלה, לא יכול להוציא ראש ממשלה לנבצרות מסיבות פליליות, לא משנה איזו עבירה הוא עשה, אי אפשר לכפות עליו לצאת, לא בגלל העבירה ולא בגלל נבצרות רפואית, אם הוא לא ביקש, והממשלה והכנסת ברוב המטורף של 75% ו80 חברי כנסת לא הכריזו על זה. אז היום בג"ץ צפוי לדון בסיפור הזה בהרכב של 11 שופטים. מצד אחד הממשלה, בטענה הכי שטחית, זה חוק יסוד, אפשר לגעת בו, לא משנה שהם עושים ממנו שכונה, זה הטענה פחות או יותר, הם לא נותנים נימוק על כל מקרה הכשל המטורפים שיכולים להיווצר, על למה דווקא עכשיו, על איך הם מתמודדים עם הטענה שזה היפר פרסונלי לנתניהו, כלום. זה מצד אחד, ומצד שני העותרים אומרים אי אפשר לקחת חוקי יסוד ולעשות בהם מה שאתם רוצים, אי אפשר לעשות את זה תוך כדי הכנסת על ראש ממשלה שיש לו את הבעיות האלה וכן הלאה. רוב המומחים מעריכים שבג"ץ לא יפסול את התיקון הזה, אלא רק ינחה את הכנסת להכניס את התיקון לתוקף רק מהכנסת הבאה. למה? כדי לנטרל את הרכיב הפרסונלי הבוטה של החוק הזה עבור נתניהו. והמשמעות הפרקטית של פסיקה כזו, אם באמת בג"ץ יפסוק אותה, זה שלמשך תקופת הכהונה של הכנסת הזאת, הוצאה לנבצרות של ראש ממשלה תחזור למצב הרגיל שהיה עד עכשיו. לא מוגדר בדיוק מה המקרים שבהם ראש ממשלה נבצר, וזה החוק נותן הגדרה, החוק והפסיקה נותנים הגדרה יחסית רחבה, שמאפשרת גם לכנסת וגם ליועץ המשפטי לממשלה להפעיל שיקול דעת, מתי ראש ממשלה כבר לא יכול למלא את תפקידו, בין אם זה מסיבות פיזיות, בין אם זה מסיבות התנהגותיות או מנטליות. זה לא אידיאלי, חשוב להגיד, אבל לפחות זה לא נותן קארט בלנש לראש ממשלה להאחז בכיסא בכל מצב, גם אם הוא מתחרה על מערכת המשפט, גם אם הוא עושה עבירות, גם אם הוא חולה במצב קשה, עד שהוא יחליט שנמאס לו, או שיושג אותו רוב לא סביר בממשלה ובכנסת. אני לא יודע מה ייגמר עם הפסיקה הזו של בג"ץ, אבל אם בכלל תהיה פסיקה היום, או שיהיה עוד דיון, אבל מה שבטוח שהמסע של נתניהו לבריחה מאימת הדין, מביא אותנו היום לעוד נקודת שפל בהיסטוריה של ישראל.